Yes. Shalom Aleichem, everyone. We welcome you back. אנחנו מודים לכם על השתתפות. אנחנו שוב חוזרים. We're going back to the scene of Rav Shmuel Kamenicklishburg. And I want to say L'chaim. I'm going to drink L'chaim, as you can see. L'ilui Nishmas, Rav Shmuel Shmelke, Rav Tzvi Hirsch Halevi, Mnicklishburg. Zchusa Yogan Leino Al Kol Yisrael. L'chaim, L'chaim, Tumi Shulim. L'chaim, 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 Tumi Shulim. And we have a special guest that will be helping, giving us words of Torah, and also singing with us. She Yashir V'gam Yagid Kama Milim. הרב יהושע בוק, שהוא ידוע גם על, על, על השיעורים שהוא נותן, וגם על הספרים שהוא הוציא, כוח ההלכה על המשנה ברורה, שזה בעצם בוחן את האדם אם הוא הבין את מה שכתוב במשנה ברורה, והוא זוכר את זה. And we're going now to begin with capital Kuf Yud Gimel. Bitzal, see the note. Kuf Yud Gimel, Hallelujah, Hallelujah, נעקש מרב יהושע בוק שהוא ישיר לנו מקימי. מקימי, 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 מיוף הדול. מקימי, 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 מקימי. עכשיו, בבקשה, רב בוק, בצייס ישראל, כל הפרק. בצייס ישראל, מי ימצרים? I am the Lord,
oy malach wa yom ki yisol ya Yerushalayim,
Hallelujah. I don't understand. Where's Rabbi Yeshua on the screen? Put him on the screen, please. Peacefully. He left. Okay, sing it. Peacefully, Shabbat Zedek, Ovoy Vong, Oide Yose Ajah. La doy noi zadikim yo voy u voy u voy de ro yani zonin vatilin li yu o even vada boy nim noi zole voy shbino mi eves Awado inoyo izo izin nim
Okay, now we'll go back to Rav Menashe to make more hadlokas. And we'll ask Rav Menashe, if I can have him on the screen, Rav Yehan. I would like Rav Menashe to go be ready to put on a candle. Okay, Rav Menashe. T.S. Liach, I used to call Bishula Rabbi Yeshua, Hashem Shalcha Rabbi Yeshua. Yeshua ben Miriam. As Yeshua ben Miriam. Ken. Okay, Vitzim Kvitl Bishvilo, Vigam Ishto. Ishto Ruchama, Chana, Rochel, Bas Chaye Gitl. Im Kol HaMishpacha, Amitz Hashem, Shibayim, Briyut, Hatzlacha, Vigam Ken. עכשיו גם להדליק עבור שולם בן סורה שיהיה לו רפואה שלמה וגם אשתו חיה גיטל בס מליה גם רפואה שלמה במהר בניו יורק עכשיו עוד ונאו רב מנשה another one please Avram ben Chaya Odel from Far Rockaway and her whole family. It should be they should have refuahs and yeshuas. And then in Yerushalayim, Micha ben Sora also for refuahs, yeshuas, and atzloch and everything he does. And then also in Yerushalayim, Yaakov Melech, Ben Chaya Reza,
After him, we have Mordechai Aaron ben Chaya Leah from Monsi and his whole family. And also from London, Yeshua ben Zora Fradel, Zivik Hogan McCoy, from Yitz Hashem. We also have in London, Yeshua Yaakov ben Miriam. We should have a slog on everything that he does. From Denver, Colorado, we have Hillel ben Miriam. That another lech for Hillel ben Miriam, his whole family. And he just had a grandson. They should all be well and have a slog in everything they do. We will now, Rabbi Yeshua, are you ready to say this sipur? אני אגיד כמה מילים, כמה מילים. בבקשה. בעברית? מה שאתה רוצה, כן, בעברית אפשר גם כן. שלום רב. שלום רב לכל הציבור הקדוש בכל רחבי תבל שרואים אותנו ומשתתפים איתנו. הרב נתן לי היום את הזכות הגדולה לדבר כמה מילים ולשיר כמה ניגונים לכבוד היהוצ'אד שרבשמלקנטורג. דבר מאוד מעניין, שאנחנו, כל עם ישראל, כל העולם, נמצאים במצב כבר חודש וחצי של פחד ורעדה מהמחלה שמסתובבת בעולם, שנקראת קורונה. והרבה אנשים יושבים בבידוד, יושבים בבית, יושבים בחדרים, לא יוצאים ולא נגדים, ועד כדי כך, שאפילו לבית הכנסת לא הולכים. אנחנו נמצאים פה בחצרות, במרפסות, מתפללים בגנים, בגגות, ברחובות, אבל בית הכנסת סגור. אפילו בית הכנסת בוסטון, שהיה כמעט 24 שעות כל יום, האורות דולקים שם, לצערנו הרב, חושך, חושך, חושך. אז בדיוק השבת הזאת, שאנחנו מדברים בפרשת מצוירו, מה זה מצוירו? בן אדם שקיבל צרעת, או שקיבל צרעת בגוף, או קיבל צרעת בבגד, או קיבל צרעת בבתים, אז הבן אדם הזה צריך לקרוא לכהן, שהכהן יבוא לבדוק את זה, ואחרי שהכהן בודק ומחכה עוד שבוע, ורואה שהכל פה ממשיך, והצרעת נמצאת, שום דבר לא השתנה, הכהן לוקח את הבית או את הבן אדם, ואומר, בדד יישב מחוץ למחנה. אותו באדם צריך לשבת מחוץ למחנה, מוציאים אותו. אומרים חזל, למה הוא יושב מחוץ למחנה? היות והוא דיבר לשון הרע, הוא דיבר על מישהו, אז הוא גרם להפרדה בין איש לאשתו, בין חבר לחברו, אז מהשמיים עכשיו מענישים אותו, אתה תישב גם לבד. יהיה פירוד בינך לבין כלל ישראל, בינך לבין המשפחה שלך. ויש אפילו דיון בפויסקים, האם אדם שיושב מחוץ למחנה מותר לשבת שתיים ביחד, או כל אחד לשבת לבד. אז יש דעות לכאן ודעות לכאן, יש אומרים שהוא חייב לשבת לבד, אף אחד לא יהיה איתו, ואפילו צריך להיזהר ממנו. אז אנחנו רואים, אפשר ממש לדמות את זה למחנה שלנו, יושבים בדד, יושבים לבד, אנשים אין להם, אין להם את הקשר, את החיבור שהיה עד לפני חודש וחצי, והדבר קצת מעורר אותנו, אולי אנחנו צריכים גם כן להתעורר באותו עניין, שהמצוירו הגיע למצב הזה. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו, היה לכם בתי כנסיות, יכלתם להיות שם, לכבד את המקום, בואו, תראו כמה זה קשה להיות בלי בית הכנסת, כמה זה קשה להיות בלי בית מדרש. אתם עכשיו מרגישים, כמה בית הכנסת נותן לכם, כמה בית הכנסת מביא לכם קרבס אלוהיקים. ממילא, כשאנחנו מתעוררים הפרשה לשבוע, בודוד יישב מחוץ למחנה, יושב כמו מנודה, יושב לבד, אף על פי שמצאנו בגמורה בסוף ברוכת, מי שלומד דף היומי, אז הוא בטח ראה שהיה שם שתי מצורעים שהיו בסוף המחנה, וראו היוצא דם מהערים, בכל אופן, אז רואים שהיו שתיים ביחד, אז קשה על השיטה שאומרים שכל אחד לבד,
אז תרצים ואומרים ששם הפירוש הוא לא שהם היו ביחד, אלא שכל אחד ואחד ראה בנפרד איך שיוצאים האדם מהערים. אז ממילא אנחנו אפשר מאוד לקחת דוגמה, אנחנו מחפשים איך להתעורר. אז ידידי הרב ברוך רוזנבלום, הוא באמת נותן כל מיני דברים איך להתעורר. לפני כמה שבועות הוא דיבר על להתעורר, כל אחד יראה להתעורר בברכות, איך לעשות ברכות בכוונה, איך להגיד אשר יוצר בכוונה. עכשיו הפרשה הזאת הוא אומר איך צריך להתעורר בין אדם לחברו יותר. אז אנחנו יודעים שעניין של שמיר הסלושוין, שהחופץ חיים מסר את נפשו על עניין של שמיר הסלושוין, עד כמה בן אדם צריך להיזהר, להיזהר בין אדם לחברו, לא לדבר דברים שיכולים לפגוע בשני, ועל ידי זה שהוא מכבד את השני, מוקיר את השני, ורואה טוב, כי מה כל נראה מלס חברינו, על ידי זה זה מביא אחדות, ובעזרת השם, כמו שהוא אומר, שאנחנו נתחזק אחד עם השני, אחד יחשוב טוב על השני, אחד יתקרב לשני, אז הקירוב הזה יחזיר אותנו ביחד, שנצא מהחדרים הבידודים, נמצא מהבדידות, נחזור בחזרה, כולנו לבית המדרש, לבית הכנסת, ונתפלל ביחד, ונשמח ביחד, ונגיד כבוד שמיים, כמו שחזל אומרים, על הכבוד של הקדוש ברוך הוא, שכמה שאנשים יותר ביחד, הכבוד של הקדוש ברוב עם, אדרס מלך, אנחנו עכשיו ביחידות עושים את אדרס מלך, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, בזכות אותו צדי, שאנחנו עכשיו נמצאים במרחק, אבל בקרבת הלב, למקום הציון שלו, מדליקים נרות לשמוסוי, מתפללים לשמוסוי, בזכות סויוגן עלינו, ועל כל ישראל, שכל העולים בקורונה, בעזרת השם, יזכו לרפואו שלמו בקורן, ואלה שלא חולים, שבעזרת השם לא ידבקו יותר, לא יהיה ידבקו, ואלה שחולים מחלות אחרות, גם כן יזכו לרפואו שלמו, וכל אלה שנפטרו לו עלינו, חבל לנו על כל יהודי ויהודי, הקדוש ברוך הוא ינחם ויחזק את כל המשפחות שיקבלו נחומה, ובעזרת השם נזכה בקרוב לראות את משיח צדקנו, תגיעו לעמית וכייס המסים בקרוב ממש. אמן. שכוי רב ישוע. Now we'll go back to chapter 120, capital קוף חוף. שם אלויס. שם אלויס. אלינוי וזוזלי קוזי ענינים יאי יאי יאי
king of Kuchot Beis, Capital 122. Shema Aleinu David. Shema Aleinu Beis Om no da yo anglaino me ya yirusalim om no da yo anglaino me ya yirusalim yirusalim abenuya ki yirusalaya no Yerushalayim Abenuya, Tiyezeru Alo Yardo, Yerushua, Manachai. Lemanachai Vereyo, Lemanachai Vereyo, Abrono, Abrono, Capital of Gimel. We're continuing 123. Shamal is a boy to my daughter.
אמרתי מהגל גלוי זוי לרמת הנסבור יאללה יובן שאול למה יסבור שאמר ושבל נשיב וזינו יינו כחולמים אז אם אני לא יבינו שאיננו רינו אז אם אני גוי מגלון אינו לעזי זה מילה אינו לעזי נוי לעזי זה מונו היינו זה מייכם שוב עלי נוי שביזינו גבי גם הנגב אז זוירים דים אמרינו יצוירו על הרגי לחבוכי איזה משך עזורה ויואי מרינו נוי זה על המוי זום יש לך נגן פה רבי? ישוב עלי נוי שבי סבינו קו אבי בנגב שוב עדוי נוי שבי סבינו קו אבי כי בנגב אוי עזוי רימבדים עוברי נוי קצוירו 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 עזוירים בדים עוברינו, ברינו יקצוירו עזוירים, עזוירים בדים עוברינו, ברינו יקצוירו עזוירים, עזוירים בדים עוברינו, ברינו Doirim, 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 כן איתה אם ידידו שאינו, הנה נעלה לבוא נזור הבריאה בוטן, חיזו ידים בו כמדי הנורים, אשר יגב אשר מידה ידע שבו סמר, לבושו כיתה בו זויבים בשואר, שאמר לו איס, אשר כל ימי ידעים בו בתרוכות, נרגיע כתה בו איזו איפה, אשר יגב איזו איפה, אשר יגב בריאה, יגב איזו איפה, אשר יגב איזו איפה, אשר יגב איזו איפה, ויורי בונים לבונך עולים על ישראל ויורי בונים לבונך שלום שלום על ישראל ויורי בונים לבונך עולים על ישראל ויורי בונים לבונך שאלוהים על ישראל קוק אוף טס, צ'פטר 129 שאמר זה רב הזורים מנורי גם מנורי ישראל רב הזורים מנורי גם ליאור תדעי יוגע בי חושי חושי מורי כולם אין איסום אז אינו יצעדי גיזי זה אבו איזו שומי ואי ביזו גורי כאילו אני איזו יוין יוגע חצי גרגו יגעד מסגול שוף יובי מילי קאפוי קויסי וחיצוני מהאמר ליום ובעברים מילי עליכם מראנו עשר חמישים ברינוין שאמר לו איזה מהמאגים וזירו אדוינוין אדוינוין שבבי קוילי ידע דרגשו קויסי קויסי אדוינוין אמאבוינוין סטישטוינוין Give us the man to go in. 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 Give us the man to
Chapter 131, Kuf Lamed Aleph. Shamal David. Capital Kuf Lamed Gimel 133. Chevesachim gam yom, also, Rabbi Menashe, אנחנו רוצים להמשיך. We want to, I'm not sure if you could put in now the Ilu Nishmas, Reina Rav, Shmuel Shmelke, Rav Tzvi Hirsch, Halevi, Vashena Gittel Bas Reichel from Flatbush. Also from Elimelech Ben Rivka Dovrish from Queens. And for Fruma Shena Bas Ohr Dvore from Queens. And for Bluma Bas Chane Esther from Brooklyn. In the source of Aschana Esther from Brooklyn. And Shloime Ben Chana Esther from Harnof. Avram Yonason Ben Blumo from Brooklyn. Yaakov Eliezer Ben Blumo from London. Menashe Ben Shifre from Nikolaisburg. That's yourself, Menashe, huh? You and your family, Amir Hashem, will now tell a story from, first of all, we should sing in England from Shabbos. Yan, now Rabbi Yeshua is going to sing his own Shabbos Kodesh. So please put him on the screen. Rabbi Yeshua, Shabbos. Shabbos,
Shabbos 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 Bian, I'm going to say a story now, and I'll tell the story about the Baditcher Rov in Nicklichburg. In Nicklichburg, I had Ashir Echad. He was a very rich man. Shubi Akal. He was from the special elders of the community, Misnagid Godel. He was very big Misnagid. And Rabbi Shmelke was there Yom Kippur, and Rabbi Shmelke came. Was having a Suda Erev Yom Kippur, because whatever you eat on Erev Yom Kippur is like you fasted on Yom Kippur. And he came to the house. He brought with him the strongest and oldest wine that he had as a matona. What did he want to do? He wanted to get Abshmelke to be drunk. And Abshmelke would eat everything that was on the table and drink everything that was on the table. He drank this wine, and when it came to Kol Nidre, he was just normal. At night, after Yom Kippur, or Yom Tillim, Rabbi Shmelke said Tillim, B'yachadim kol ha'kal, the whole Kehillah state, who was Shliach Tzibur. Rabbi Shmelke was the Shliach Tzibur. Everyone answered him posik after posik. When he came to the posik, where it says, I think it's Kapitel Mem Beis, B'zois yodati ki chovatz tobi, ki lo yoriya oivi oloi. That this way I will know that you want me, that my kilo yoriya oive yoloi. The literal translation, the simple pshat is that my enemies will not be triumphant or crow over my downfall. But he kept on saying it, bezois yodati, ki chavaz tobi, kilo yoriya oive yoloi, kachu chazav, chazav, amar ze harbi pamim. He kept on saying it over, bezois yodati, ki chavaz tobi. He said it until this Gvir understood. Acha Gvir Ivin, Shakavanahu, Rabbi Shmelke was praying that nothing bad would happen to this person. That he shouldn't be Ra Loi. Biglalo Loyaria La Gvir. Because he knew what the Gvir's intentions were. And he said, that's why he said again and again the posik. We'll continue with Tillim. We're now holding by Kuf Lamed Hei, 135. Kuf Lamed Hei. Hallelujah, hallelujah, Jem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah,
The Pasuk Daled of this chapter says, as Tamina Yakasheli, it was always difficult for me to understand. Mapshat by Pasuk Hazeh. Ki Yaakov Bochaleko, Shakurish Bochu Bachabi Yaakov, Yisrael is Gulosoi, that Akurish Bochu chose Yaakov. Or Kiyakov Bochaleko, or Yaakov chose Akurish Bochu, Shiyakov Bachab Akurish Bochu. Hashana Matzati, this year I found that the Sfas Emes Omer Sheolech, Zeolech Haloch Vechazo. That this goes back and forth. Kiyakov Bochaleko, and also it means Yaakov Bochal Akurish Bochu, the Gam Akavana, it's also the intent, Shakurish Bochu Bochal Beyakov. So I have a nigim for it. And we'll sing the ding. Pause the gimbal. Hallelujah, Kogitoi Vashem Zamulishmoi Kinoim. Hallelujah, Kogitoi Vashem Zamulishmoi Kinoim. Oi, Hallelujah, Kogitoi Vashem Zamulishmoi Kinoim. Hallelujah, Kokitoi Vashem, Zamulishmoi Kinoim. Kiyagoi Vokaloiko, Israel is Gulosoi. Kiyagoi Vokaloiko, Israel is Gulosoi. Kiyagoi Vokaloiko, Israel is Gulosoi. Chapter 136. I know.
Kufman base 142. Kuf Mem Dalet 144. My name is Lager Homer, Shamus, you go, Lady Name, I'll go to the same as Bob.
אנחנו מתחילים שוב את התהילים, שלושה פסוקים. אשר יהושע שלו יולה בהצעת השועים, בדרך אתם לא יומד, ומשה שלצון לא יושע, כי אם תאיר לדין יחפצו יפתור עוזי יגיעו הם ולא אילו, ויגעי שעשו על פלגי מורים, אשר פיר יהיתם ביתו יפלאו לאיבו, כל אשר יעשי יצליח, חבר קש מרב יהושע, על אשר רב יהושע בוק, זכור, לשיר זכור, אהב הסקדומים, הזכות של הקודמים, הצדיקים הגדולים, ישפיע, שפע ברוכה, רפואה, ישועה לכל כלל ישראל. זכוי רב ודומי ואוזני רומי, אלונדאי דומי רב ונישכוי, אלונדאי דאי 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 believe me
I'd like to put in some more Lecht, Lilu Nishmas, Ruhl Schmelke, Ben Zin, Shmuel Shmelke, Ben Zvi Hirsch Halevi. So the name that you're going to be shliach for is Naftali Ben Blumer. You just put down the fiddle in the box as well. And then Ben Zion Ben Blumer. And Batsheva Bas Blumer. And Malke Bas Blumer. Moshe Ben Adasa. Avraham Ben Sora from Manchester. Yosef Avraham Ben Chana from Bnei Brak. Ruvain Ben Zora from Bnei Brak. Aaron Ben Rezel Matel from Bnei Brak. Mordre Shloime Reze Ben Chana, also from Bnei Brak. Also, Yaakov Ben Yana from Nikolishburg. Yoshua Ben Miriam from Hanov, I said it before. And Simcha Bunim Ben Yoel Yael Rut from Nikolishburg. What about Jan? What's your Hebrew name? Put it in already. Put one in for Jan also. I want to put another name. Okay. And now I'll tell a Maisa for Rabbi Shmelke. And Jan, if you could get and change the tillum to the next tillum, which is I have to find it here on the screen. I have to find it myself, which was where's the tillum? How come I can't find the tillum to ear your sight? And three of them. Where is it? I'm looking for the Yerotzen. One second. I have to find the Yerotzen, the shame of Rabbi Shmelke. In the meantime, be sure it's something שומעים קטוע, שומעים קטוע. לא שומעים טוב. המיקרו של הבעל התניה.
די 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 דו די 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 דו היי די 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 דו די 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 הוי דום Oy dai dai dam Oy dai dai dam Oy dai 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 dam Oy dai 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 dam Oy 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 I'm going to say now the oishes. I see on the left of Tillim is oist hay. I don't know, it should be at the top, beginning of the document. We're going to start. עכשיו נגיד את השם של שמואל שמלקה בן צבי הרש הלוי. As we're going to do the Oishis Shmuel Shmelke Shin Mem Vav Aleph Lamed, and then Ben Zvi Hirsch. So it starts off with the Shin from the Kuf Yud Tes. Shin Sorim Radafuni Chinom. Mem mo avdi de osef fayem izi khosi mo oy va drag mein mit osef ki di oy lo min li mi kom al am le is gal di it is there is there was you for me is gain him in my name with the von not so thing I can be the for gal in si rag lo il man es mo el de vor go di we there is ar di ya do reasoning Mein so so lach ich im Ross mit Wasch mit Bieren. Wie geht er, was meine Nacht gehen, so nächstig oder eurach, schocke.
וור, פעם שמואל, וור, ויראו לי חסו דרך הוא עד אינוי, ואין איך הוי ולובו, ודארתי ברוךו, עד אז אני אביד ברמז, עד מי רואה, כי מי שבדרך יחולתי, איזה מרות היו עזכו, יאוי לא מצומד, יאוי לא מבורד, איזה אלך ברוךו, כי בדרך עד הראשתי, עד אביד ברוך נגם הלוכי ולא יאיבו איש, ויש דעש בבני זרו אשר אהבתי, וזה גם ביום, וזה זרו אשר אהבתי וזיכו בחוקךו. Aleph, from Shmuel. As we give a shmoy out as we need a new oi, lamed. Loi la madenoid vohanitz of a shmoyim. Doi vodem nozogin an deo de tamoid. Jodeo vahav da yoyim ki akoy la vodecho. Vodei de vod kashu ayo zava divyoni. Loi la madenoid kevu gudeo givom chisoni. Lofani yoshi eni givu deo vodeo Nigiri Jamab Daniel is ours, yes, boy, no, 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 Shalom Rav, Liyam Yisrael Zerch, Ovi Ein Lame Mir Shoyim. Sibarati Nishuos, Chadi Noayim Yisrael Zerch, Ozi Sim. Shalom Navji Yisrael, Ovi Ayave Miyoid. Vav Yisrael Zerch, Golayoyim Yisrael Zim. Mem. Migoy, Vemedak Mem Yisrael, Gidi Oilam Yiliyim. Komam Lai Yisrael, Digay Yisrael Zicholi. Mizgeinim, Yisboinam Givu Gudech, Not Zorti. Lady was with Shashuoi, Ozavati, I'm going to have a little bit of a
יש גד דורךו נעלגלי דורךו אין זיבו זיב נשבד יגעים עוד ימיים בדי זיגךו אני יד מיועי עד יחיין דורךו נדו הסביר את זה אינו עלי נמיד דבר למדני עד יברה מדומת בספירת שנה לימוי שפתח למדני נפשי וחפי תמיד ותורס חולה שכחתי נתנו שעים פח לי עוד שמח לי ודח לי דריזי נגלתי ונבזר חולה ונבזוז לי בימו דיזי די בילאליס וגרף עלי אוי לא מהיקב צדיק, צבי, צדיק עד ועדי נביא יושב משפטךו צבי זו צדיק, אין איזה הרבה מנוס מיועי צמסס לי מכנוסי כישורכו דבורך הצורוי צורי מרוזו מיועי ועבדך איבו צבי אני אורי מנים זה בגודך לי שכוחתי צדקוס חוזר לי אוי איזה רוס חמס צר מוזק מיוזוני מזוי זה ראש השבועי צדק, אין איזה רוס אוי למבין אין נביא אחיה אמר זה יגן אז אוכל לשמור כתבורךו עולי בידש דיר על השגן אם זו יזכו עולי בידוונתי מוזר על המעל נגיף תלוך אור עדו עד אינוי למדי נחוקךו וסיף זה עוזי דיברתי גוי משפטי ביכו ודרך אין וזה חזעתי גל קולוין ודרך עזי רבה ביצוי רוי זכו וגזרו אש תשו ויש כך תבורךו צבי יודכו עוזוני ואירוני אביניני ואלמדו מצוי סכו יראו אירוני וזבורי גזבורי יכולתי ידעתי ידעי נוי אדוי נוי גזדק משפטך ואמנו לניסוני הנה רזו חוד ארמני כמוס חוד עבדךו יבואוני רמר ואיך יגזי רוס חששבויים יבאידו זיידים גזגב ויבסוני אני אזי אבם כדךו ישוב אני ירחו ידעי נזר ידעי וזם מורגר למען לא יבואו איש יש אדרי חייני בן זיו מזיזר יבחוצי אדלי ולו ויסר ולו בוצה אלווי נמר אישו ורחו חייני וגיל עבדךו אם עוזר אשר לי עוזךו הווירי בוזי אשר יגורתי כמי יודך ותויבים הנה דעתי וכדךו וזיגוס וחייני יוד יודר עזוני ואיוני אבינני ואום זו מצוי זכו יראו יוני זבור יזבור ויכולתים ידעתי עלי נוי צדק משפטךו אמוני ניזוני נורא זו עוד נעמני מהם ועוזר לעבדךו יבוני אמר ואיך יגידי רוס חששבויים יבואי שזה נגיד שקי וזוני אני אסי אבו כדךו שושי ויראו ודאי שזר ילי וזו מוגח למען לא יבוא איש איש, ואי אוני וחלטני כתרוס ולשכוחתי יבורי יגדלן למרוס חייני חוי משוע משוע כתרוגח ולדורשו אמר הרב מהדורי נגד משותך וחייני אמרה יבואי וצהריים אלו זהו לנתיסים איזי בואי גמס כתרות השם רוס ולשמורו ואי כמודך ואהבתי עלי נגד לך חייני אוי שבור אמס אלוהי למקום משפטיק משפט צדקךו קוסישין צורם רצבוני חינם דבור רבור עזיבים צזנן למזל ומייזה שלו שקט זרי סיבתי ומוס ועבדים ואיים העבדים על משפטי צדקךו שולם רואו די אוי ואיזה יוזר ואין למיך שואל סיבלתי שבור שרעתי להם איזה סך וסיסים שום ענב שאיתי סך ויעבים יויד רבי יהושע, את יכול לשיר רב שלמה לעולם לא אשכח. לעולם לא אשכח, בידוד ובכור. לעולם לא אשכח, בידוד ובכור. אוי כי יסבוני אוי כי יבמחי יסוני אוי כי יסבוני ליאי למלא ישכח ויקודך
ליהי למלוך ישכב, ביקוד אמור, יבמחי ליתני, יסבבני, אוי כי יבמחי ליתני, יסבבני. אם אפשר, רבי, אם אפשר להזכיר עוד שתי שמות, שרה, יש לך שם עוד שניים? שרה, בת, רוחמה, חנה, רוחל, לזיווג אגון בקורויב. אומן. שלוימה, זלמה. לא, יש הרבה מכלל ישראל שלא שמעו יחדשהו הקודש ברוך הוא השנה בציבור. ימני דניה יחדשהו, אז נשי יחדשהו. בניגנו שאתם לא מכירים, אבל תלמדו אותו. עושים יחדשהו, and should bring רפואות וישועות as well. אמן. חדשהו, הקודש ברוך הוא, עולנו ועל כל העמוי, ועל כל העמוי בית ישראל, וכל מגוי מוישם. חדשהו, הקודש ברוך הוא, עולנו ועל כל העמוי, ועל כל העמוי בית ישראל, וכל מקוי מוישם. לדיו ולב רוח, ולזזנו זמחה, לישועל נחל עזרי ורגלו, לחיים טובים ולשולים, תשבוי דיו זוי רויס, ולב רוח של עמו, מהסקולן הרבי זצ"ל, עם קי"ט זין, צריכים להתפלל על כל כלל ישראל, we have to pray for all of כלל ישראל. להבדך על אשר יחלטו עונים זוין עמוזים וחומוזים יעניים כי אם עזרחי זוניחי Ayzay namazay namazay ve yonyin
Kiyim azgari zonichim yizane zaisam wazim Kiyim azgari yosne I say to my little one I lay to the Me do I was a boy, not a yezay. Ay, ay, ay. Me do I was a boy, not a yezay. I say to me, let me go. And it's only a yezay. Me do I was a boy, not a yezay. Has the Yashem Giloisom Giloisom Raramon Has the Yashem Giloisom Giloisom Raramon Oy, Has the Yashem Giloisom Kiloi Goluragamon Kazdeyajem Kiloi Zomnum Kiloi Goluragamon Kazdeyajem Kiloi Zomnum Kiloi Goluragamon I'll tell another story. But Rav Shmelke, Rav Moshe Teitelbaum, the Heshev Moshe used to tell over Rav Shmelke in Nikolsburg when he was daven on Shabbos Yontif, especially on Yom Noroyim, B'shas Ha'avoida, Shayim HaKippurim, when he said, "Vikacho Yomoyne, Achas, Achas V'Achas," he was mechaven the Kavonis, the Soides, between table to table. And he would sing long nigunim. I heard from someone that Rav Shmelke would never say the same nusach, the same nigun, twice. He would always make a new one. And Philip Loim, Ashehule Shama Isa Me'olam. No person ever heard such beautiful songs. He didn't know where it comes from. Why? Because he was attached to the spiritual world above. It's interesting. The Nigunim came out themselves. It says by the Ari HaKodesh says, when in the Avodah, when we say, when the voice came out from the Piko and Godel, so we know that to say a letter, Lagid Ot, as a talui, Zeme Agaron, or Zeme Ashinayim, or Meha Pe, a pay, Aval Yesh Ot Yot, She Imape Patuach, Yevsha Lehad Gishotam. If the mouth is open, Eha Agin, Milim Suyamim, Tevot, Ot Yot, Misumayamot. You cannot say certain letters. As Ari HaKodesh Masbir, it was a nest. The coil went out by itself. Mipikoyengodl went out by itself. The Yatzah, the nest. Who Masbir, he says that it's a Shmelke also. The song came out from the Pnimius, from Shomayim. That's the Koyer Rav Shmelke. Rav Shmelke also once tried to make a Chavrusa with Rav Zusha Ma'ampolya. Rav Zusha Ma'ampolya was known for Kabbalah, just as Rav Shmelke was known for Nigla. So they wanted to make a Chavrusa. We sat down to learn together. So he said, "What should we learn?" "Bama natchil l'mod biyachad." As Rabzu amru bebroches, natchil adam mishnah rishona b'shal broches. Let's start the first mishnah in broches.
So, and they said, so Nigla on Isra, Nigla, they started off with Nigla. Brochus, not Kabbalah. So they learned Nigla. So Rabbi Shmuel said, the first mission is Me'emes HaYikoron Shema. From when do you learn? When can you read Shema Ba'av at night? When can you say Shema Ba'av? So he said, from when? Mimotai Efshar Lagid Kriya Shema Shel Arvus. Kach hu izbir tzeh, etz vateitsht, from when kemen umfangen zugen Kriya Shema Ba'Nacht, meinen Kriya Shema Ba'Nacht. Az abdi shoma, ze lo av ezbir. Anachon. That's not the right answer. Ze lo nachon. Az hu shal to, eich ata masbir tzeh? He said to him, how do you explain it? So he said, ani masbir tzeh, kacha. I say it in the following way. Me'emesai, mi'parad v'yiro me'emo, tzirim lagi kriya shema. Me'emo, that's the way you have to read kriya shema. I think I saw once the Beis Yisrael of Gur. The Beis Yisrael writes that Shema Yisrael, Hashem, Elokeinu, Hashem, Echod, is keneged shisha sirei mishnah. It has to do with Shisha Sidri Mishnah. So I try to figure out what's the connection? So I said, Zroyim, okay. Zroyim Epshah, Shema, a Mishnah Rishona, Meim is like only Shema. He's talking about Zroyim, Meim, that's Zroyim. Yisrael is Moyed. Why is Yisrael Moyed? Because Mekadosh Yisrael, Vazmanim. You Mekadosh Yisrael and Zmanim. That's Yisrael. Hashem. Hashem, as we said earlier in the previous session, that Hashem refers to Hashem. Yud is from the Ish. Aleph Yud Shin is a Yud. Isha has a Hey. It's interesting, most women's names end with a yud or a hey. It's interesting. Rob Shemot Shanashim, Staimot, Kibuchano, Sora, Oim Hey, Oim Yud, and Yud K. And then you have Vov K is the Ksuba. The Ksuba is called, the Goyim says it's called Ksuba because it should be called Ksav. It's only go the ksuba ktav, but so osif it avovke. As osif it avovke, the yud ke she yeshem shalem vasum lezug lichyot biyachad kishen lem ksuba. They're not allowed to. They're not allowed to do it if they don't have a ksuba. So shma is roim. Yisrael is moyed. Hashem is noshim. Nezikim is alekeinu. The pasuk says in mishpatim ad alekim yavoi. Vashneim, Azaz Satan Ezekim, Elikenu. Hashem is again talking about the Beis Hamikdash, Karbonis. The Karbonis have to be the Shem Hashem. That's Karbon, that's Hashem. Echod is Amar Akiva. Ma'amik Mitaz Atmeim Avakosh Bo Mitaz Yisrael. What does Yisrael need Tahara for? Lama tzarek Yisrael Tahara, hu Tahor. Tomei, nechaz lemikvu, hu nitar. Hu niyet Tahor. Aval Yisrael, ma'apshat, el roim shez, kol Yisrael yechon la'alot darga. Zek ha'lochoymer. If in this world, ba'olam hazeh, ha'kodesh b'ochu yechon la'arim adam mitarga ledarga, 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 az ha'tzadikim ha'gdoylim, on the day of their yortzeit, they come to this world. Hem yordim la'olam hazeh. Lama? As yesh sipur me'rameh mishlan zatzal. That ayah lo chassid. Rameh mishlan ayah lo chassid. Shegiya li yom kippur. O ratzah la'agiyah. We cher k'tzat. We giyah la'kretshme. Mamish lefnei.
כמה שעות לפני היונטב, והוא היה מאוד עייף, ואחרי האכילה הוא הלך לישון, אחרי מנחה והאכילה הוא הלך לישון, ואמר לבעל הבית, תעורר אותי לפני שאתה הולך לכל נדרי. הבעל הבית שכח והלך לבית כנסת, בלעדו, השאיר אותו. הוא ישן, הוא חולם. מה הוא חולם? שהוא עולה למעלה לשמיים. הוא עלה למעלה לשמיים, הוא בשמיים, מי הוא פוגש שם? את הדוד שלו, פוגש את הדוד שלו. אז הוא פוגש אותו, והוא אומר, הדוד שואל אותו, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אז הוא אומר, לגן עדן. שחק, הדוד, כן, לגן עדן, בואו נראה. הוא אומר, כן, אני הולך לגן עדן. אני חוץ לשרמר במשלן, בטוח לי שאני הולך לגן עדן. אז הוא נכנס לדלת שכתוב עליו גן עדן, עומד שם מלאך ממונה על מי שיכול להיכנס ומי שלא יכול להיכנס, ויש לו רשימה, שואל אותו את השם שלו, לכן אחרי 18 צריכים לזכור את השם, אז יש פסוקים שאומרים, אז הוא הזכיר את השם, אומר, אתה לא מופיע, אומר, תסתכל בין החסידים של רמי אבי בשלם, אז הוא הסתכל שם בין החסידים, הוא לא מופיע, אתה לא מופיע. הוא אומר, מה זה? אני חוסי של המאה מבשלן. אבל לא, השם שלך לא מופיע. מה אני יצא לעשות? תביא מכתב מהמאה מבשלן. אז בתוך החלום, הוא יורד חזרה לעולם הזה, ניגש לרבי מבשלן, מקבל ממנו מכתב שהוא חוסי של המאה מבשלן. הוא חסיד שלו. אז הוא עולה חזרה, שוב, מי הוא פוגש? את הדוד שלו, הדוד שלו שואל אותו, נו, קיבלת מכתב מהרב? כן, אני לא מאמין, כך אומר לו הדוד, אני לא מאמין, תראה לי את המכתב. אז הוא הראה לו את המכתב, והדוד תפס על המכתב, רץ מיד לדלת של גן עדן ונכנס פנימה, הוא רץ אחריו, וצועק, תן לי חזרה את הפתק, תן לי חזרה את הכתב. לפעמים כשיש חלום, זה כל כך אמיתי, שבתוך השינה גם כן צועקים, אז הוא התחיל לצעוק, תן לי את זה חזרה, תן לי את זה חזרה. והגוישה היה שם בקרצ'מה, שמה, מישהו צועק, אז הוא ניגש אליו ושאל אותו, מה יש, מה יש? הוא התעורר. הוא רואה שזה חוץ בחושך, חושך, חושך מצרים. והוא, זה אחרי כל נדרי ואחרי כל התפילה, הוא רץ לה בסמדרש, בקושי, הוא הגיע לשיר של יוים, ויושב מפלל, בוכה כל הזמן, איזה יום כיפי היה לי, איזה ליל יום כיפי, בוכה, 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 מסיימים את כל התפילות עם כל התילים, עדיין בוכה, ניגש אליו, חמי יום במשלן, אמר לו, כזה יום כיפה לא יהיה לך בעולם. אף פעם לא יהיה לך כזה קרוב יום כיפה. אז הוא אמר, אל רב, זה גרוע מאוד. לא, אמר, לא. הדור שלך מחכה 20 שנה לפתק הזה. הוא מחכה כבר 20 שנה. אז רואים שהפעילות של האנשים בעולם הזה, זה עוזר לאלה שהם בעולם האמת. אז ממילא, כתוב בזוהר, שלפני שמכניסים אדם לגן עדן, לא אדם, הנשום לגן עדן, אז נותנים לו פתק להביא לה הגוף, שהגוף תדע שהוא זכאי לתחיית המתים. כך כתוב בזוהר. אז חשבתי שזה הסיבה של היארצייט, שהנשום צריך לרדת שוב, לא עולם הזה, בזמן היארצייט, היות הגוף לא יודע, משיח כבר הגיע, לא היה תחיית המתים ואני נשארתי פה, לא. אז מגיעים אליו, הנשום אומר לו, עדיין משיח לא הגיע. לא הגיע זמן של תחיית המתים. אז הרב שמלכה חזר לעולם הזה, עכשיו, לקראת שבת, ראש חודש אייר. ובוודאי עכשיו, כשהוא בעולם הזה, הוא זוכר את מה שהוא השריש בתוך כלל ישראל. החסידות, והתלמידים, והצאצאים שלו. אז ירוצן שההשפוע של רבי שמלכה ישפיע על כל תא ישראל,
כמו ששמעתם מהרב יהושע, חי ישראל נמצא באיס סור, ממנו יהושע, ממנו יהושע, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו יהושע, כמו שאומרים, ורפאינו השם ונר אופי. רפאינו השם ונר אופי, הושיענו ויהושע. יש עניין של הושיענו, לא צריכים להיות חולה, ואחר כך להתרפא. צריכים להיות בריאים, שהקדוש ברוך הוא ייתן, שכל המשתתפים, כל אלה ששלחו קוויטלוך, כל אלה שנזכרו פה, הן עם הדלקת נרות, והן על ידי המסך, יש שמות שמופיעים כל הזמן, אנשים שמבקשים, מתחברים, רוצים לראות ישועות, שהם יראו את זה באמת. עכשיו נגיד את הירות, אחרי התילים, ביחד, בלי י"ג מידויס, רק נחשוב על זה. אם יש לך חולים מסוימים שאתם רוצים, אז זה מופיע על המסך את הירוצים. נגיד ביחד, ירוצים מלפניכו, אדינו אלינו ולאביסינו, שבזכות מזמורי התילים, שגורנו לפניכו, סוס פגזקיהם ודביסיהם, וישיסיהם ונקודיסיהם, טעמיהם, בזכות שמו ישרו, שמיסכו הקדושים, התואר מיועצים מהם, שתכפר לנו על כל חטאינו, שיסלח לנו על כל אבינינו, שמחה לנו על כל פשענו, שחטאנו שאוהבינו, ושפשענו לפניכו, והחזירנו בשובו שלמו לפניכו, והדיחנו לעבודתך, שיפתח ליבנו בשלמות ארצך, ושישלח רפואה שלמה לכל עמך. ובפרט לכל אלה שיודעים את שהזכרנו, אלה שיודעים את השמות, לחשוב עליהם עכשיו, ולכל חולי עמך בית ישראל, ובפרט החולים מן המגפה, רחמנא ליצלן, וסיכרו לשבויים דרור, לאסירים ולאסורים פקח כוח, ולכל הולכי דרוכים ועברי ימים, ונהוירוס, מעמרי ישראל, תצילם, מכל צער ונזק, סגיהם וחוזר עצום לחיים ולשולם, ותזמין זיווג הוגן לכל אלו שבואו לפרקום, וסיווגו לכל חזוכי בונים בזרע של קיומו, אבל יוסכו לירוסכו, ובואו איש של עמך בית ישראל, תצילם שלא יטפלנו ולא ניסיין, היוש ואיז על המשבר, והאמר הרב אם תצילן מכל רוע. ולאמי ניקויס, תשביע של ירסו, חולוב, מדדיין, על אם של אסגרו, ושיידן, רוחן, ולילן, וכל פגועים, מהאמבישן, וכל ילדי, וכל עמכו בית ישראל. וזה גד להם לתורו זכו, ללמוד, אז גד לנו גם כן לתורו זכו, ללמוד תורו לשמוע, תצילם מעין הרוע, מדבר, ממגפו, מסוטון, מייצר הרוע, צפתם עולנו מכל עמך בית ישראל, בכל מקום שהם, כל זה יזכור שזה רועס, וסעת הלב המלכוס עולנו לטויבו, וסיק זה עולנו ברוכי זה רועס טויבוס, וסיש לה ברוך ועשור ברוך מעש ידינו, ואוכן פרנוססנו מיותך הרחוב והמלאו, להסתבך עמך בית ישראל זה לזה, לא ילעם אחר, וסיין לכל איש ואיש די פרנסוסוי, כל גבי וגבי די מחסוירו, וסמייר, וסוכש, לגורלנו, סיבור למד מקדושנו ובדינו. פה לא אומרים, רק חושבים על י"ג מידס, ובזכוס 13 מילי סכו, של רחמים, הכסוב מסור סכו, כמו שנאמר, שאין אוכל ישראל כמו בנכו, עוזרנו, אלי ישנו על דבר כבר שמחו, עשינו וחבר על ישנו למען שמחו, אוך אדוני ליהלום, אומן ויומן. אני רוצה שהתחוס של רב שמלכה יגן עלינו ועל כל אלו שהולכים בדרך אבל שם טוב, כל אלו שלומדים תורה, בני תורה, כל אלה שמתפללים כמו שצריך, מתפללים בשביל משפחתם, מודאגים למצב של כלל ישראל. חשבתי בפסח, כמו שהזכיר רבי יהושע קודם,
כל אחד לבד, מצד אחד, היו כאלה שדורשו, שכמו יציאת מצרים, שכולם, כל בית היה בנפרד, לא לצאת מפסח ביסוי. אסור היה לצאת מפסח בייס, מפסח הבית, אבל מצד שני, היה חסר לאנשים, היה חסר לזה מקווה, היה חסר לשני, תפילה בציבור, היה חסר לשלישי, בירוס כהנם, להגיד את זה, היה חסר לרבי, השוקולד שלא השיג לפסח. היו דברים שחסרים, גם אחד לא היה חסר להם, לא חסרו להם, לא חשבו על זה. מה המקום פסח בעצמו? מה המקום פסח? מה עם בית המקדוש? מה עם זה שלא יכולנו לעלות עם קום אוילה, אוילה זריה, חגיגה? אז אנחנו מקווים שבזכות שמול שמלקה בן רב צבי הירש הלוי, שהסבא יתפלל עבורנו, עבור כל המשפחה, עבור כל אלה שמקושרים למשפחה, על כל כלל ישראל שעובדים את בורם, על כל כדור הארץ כרגע, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, וישלח לנו את משיח צדקנו, כדי שנוכל לעבוד את בורנו, כמו שבעצם אנחנו רוצים כל אחד ואחד, ירוצים שנזכה לזה, כמו שאומרים, יירו עינינו, יזמח ליבנו, וזוג הנפשנו פוסחו. אז יש לי ניגון לזה, נסיים עם הניגון הזה. יירו עינינו, יזמח ליבנו, וזוג נפשנו. יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. וימוי לציון. מימוי לציון הולך אלוהי גויר, מימוי לציון מולך אלוהי גויר, מימוי לציון מולך אלוהי גויר, מימוי לציון מולך אלוהי גויר, אוי אוי אוי, יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. יירו עינינו, ישמח ליבנו, וזוגל נפשנו. מישהו עזכו, מישהו עזכו. Bez beyam oyletzeyoyn mowolach eloy goyir, beyam oyletzeyoyn mowolach eloy goyir, beyam oyletzeyoyn mowolach eloy goyir, beyam oyletzeyoyn mowolach Me
Moyletzi, Moalach Eloi Koyu, Moyletzi, Moalach Eloi Koyu. אני רוצה להודות למנשה על כל מה שהוא עבד בו, שיזכה לראות משפחה בריא, עובדי השם, לומדי תורה, דורי דורי, שמיץ השם. I want to thank Johan also for helping out here, and I hope everyone with the shtativ will have all of their tefillahs answered, and we will merit soon the coming of Mashiach Tzidkenu, B'meir V'yomeinu, Amen V'yomein. Again, have a good Shabbos, a good Nechoydish, and there should be Tikkun Ha'olam with the coming of Mashiach Tzidkenu, B'meir V'yomeinu, Amen V'yomein. Rebbe, אפשר עוד שם אחד? שם אחד. בבקשה. שלוימה זלמן, בן... רוחמה חנה רוחל לזיבו לזרע של קיומו. אמן. אמן. Thank you. מנשה זייגבנש, מנשה זייגבנש. שכויר, שכויר, שכויר. Good to see you. זכוסו יוגן עלינו. זכוסו יוגן עלינו. אמן. Thank you. Correct?